אנחנו מתכוונים פיקאפ, שלום לישי. טוב, הזכרנו את זה קצת מקודם, לא מעט קטעים, סרטונים, תמונות שהפוליטיקאים העלו בימים האלה של החגים לדפי הפייסבוק והאינסטגרם שלהם. אז תרשה לי עוד קצת להתעכב על ימי החג האלה. בואו נראה את חבר הכנסת אמיר פרץ שניצל את הימים כדי לבלות עם הנכדה, הנה הוא עם הנכדה, והבנטים שלקחו פסק זמן במיוחד אחרי פתיחת הלימודים ויצאו לטיול משפחתי, ויושב ראש מפלגת יש עתיד, יאיר לפיד, בארוחת חג מיוחדת לניצולי השואה, פה הוא עם אלן סגב בת ה-89, חברת הכנסת רחל עזריה, בהכנות אחרונות לחג במטבח עם אסירים ובטלפון באיחולים של שנות טובות, וכמובן, איך אפשר שלא, יושב ראש מפלגת העבודה בתמונה שלו ושל אמו, כרגיל. עם מקל סלפי, שזה יפה, גבוה, לא רע. התקדם. אבל עם כל הכבוד לחברי הכנסת שניסו להיות יצירתיים כל אחד בדרכו, מי שגנב את ההצגה הוא השר אביגדור ליברמן. הנה. שנה טובה, שנה טובה, שנה טובה לדוד גיבור אשר על המשמרת ולכל נותר בעיר בכפר ברכת חזק נמסרת. שנה טובה, שנה טובה, שנה טובה אסר, שנה טובה ללוחמים וללחמות ולכל עם ישראל, שנה מבורכת. שנה טובה. טוב, אחרי שמירי רגב לקחה את אייל גולן, זה מה שנשאר לי. זה מאסטרפיס הדבר הזה. לגמרי, זה אחד החזקים של השנה הנוכחית. אלו לא השמחות היחידות שהיו, נכון? נכון, היו לנו עוד חגיגות השבוע האחרון. השר ישראל כץ חגג יום הולדת והמשפחה, פינקה אותו בעוגה עם לב גדול. אני לא בטוחה שהוא היה מקבל את אותה עוגה מראש הממשלה נתניהו. ואחרי הדרמה שחוותה יושבת ראש מרת זהבה גלאון, כשוועידת מרת הצביעה ברוב, אמנם לא מספק להדחתה, היא התנחמה בחגיגה אישית שלה, היא העלתה את התמונה הזאת שלה ושל בעלה, ושיתפה בפוסט בשיחה שלה ושלו, היא וכך היא כותבת, אני לא יודעת אם לכתוב משהו בפייסבוק ליום הנישואים שלנו, פסח, כתבת בשנה שעברה, אני שוב כותבת, אבל אז חגגנו 40 שנות נישואים, מה, אני אעלה משהו לפייסבוק כל שנה, פסח, כן, וסיימי את זה, בשתפו בכל הכוח, אני, זה מטופש, פסח, נשיא, ביום נישואים שמח, קוצו שואבת אותך כבר 41 שנה פלוס, שתפו בכל הכוח. אז אנחנו, הם ביקשו, ואנחנו שיתפנו, וקוצוש, זה קוצוש, אחלה כמה חשב. קוצוש, אני אשתמש בכינוי הזה. טוב, בוא נדבר על אירוע שיכול היה להיגמר אחרת לגמרי, נכון. והיה מעורב בו חבר הכנסת אחמד טיבי. נכון, אירון, אתה זוכר את חוק טיבי, הפיצוי הזה שנותנים לנוסעים על כל עיכוב בטיסה? החוק של אחמד טיבי, אני חושבת שחבר הכנסת טיבי לא חשב שהוא יהיה זה שיהנה מאותו חוק שהוא יזם. טיבי שהיה על טיסה של חברת לופטנזה שביצע נחיתת חירום בנתב"ג לאחר שהמטוס איבד את אחד משני מנועיו זמן קצר לאחר ההמראה, צייץ את הדבר הבא, המנוע בלופטנזה הלך, שווה טיסת פיצוי עם יונייטד, חוק טיבי בפעולה, סוף סוף יוצא לי משהו מהטיבי הזה, שתהיה שנה טובה וטיסה מלאה במנועים פועלים. זה לעשות לימונדה מהלימון. בדיוק. לישי, תודה רבה לך. תודה, ירון.